מר רוזן, איפה היית ואיזה תפקיד מילאת ביום ה-29 לנובמבר 1947? באותו יום עליתי בתל אביב, אני לא מילאתי ביום זה תפקיד מיוחד הקשור עם החלטת אום, אבל באוקטובר ונובמבר הייתי בלקסקסס בתור חבר של הוועדה המייעצת שהיית משלחת הסוכנות אשר הופיע אז באום. המשלחת הייתה מורכבת מאנשים כמו שרת, אשר שמו היה אז שרטוק, ואינני זוכר בדיוק עוד מי היה, והוועדה המייעצת הייתה מורכבת מאנשים כמו שפרינצק, דוב יוסף, שזר, ששמו אז היה עוד רובשוף, וגם אני הייתי ביניהם. חזרתי מלקסקסס בערך שבוע ימים לפני ה-29 לנובמבר לתל אביב, וכמו כל יהודי הארץ ישבתי באותו ערב עיית הרדיו ושמעתי לדין וחשבון על ההצבעה באום. האם אתה ציפית להצלחה כשחזרת, מר רוזן? אני חושב שאני הייתי מלא תקוות וגם מלא חששות, מכיוון שבאמת עד לרגע האחרון התוצאה לא הייתה ברורה. ובעצם לא הופתעת מההצבעה? לא הופתעתי, אבל כמובן מאוד התלהבתי. ואני עוד זוכר את תגובת ההמונים ברחבי תל אביב, ברחובות תל אביב. אני נדמה לי, אני הייתי בכיכר לפני סינמה מוגרמי, ואני זוכר היטב את ריקודי העם, והייתה התלהבות גדולה מאוד. מה הייתה עמדת מפלגתך לגבי החלטת האום על חלוקת הארץ? אני אז הייתי יושב ראש של גוף פוליטי אשר שמו היה עלייה חדשה, אשר היה מיוצג גם באסיפת הנבחרים. העלייה החדשה קיבלה ביוני 47 החלטה שבה אנחנו דרשנו פתרון, אותו הפתרון אשר למעשה אחריכן גם הוחלט עליה, זאת אומרת הקמת מדינה יהודית בחלק מן הארץ. ומה קרה לעלייה החדשה? מה? מה קרה לעלייה החדשה, התנועה הזאת? עלייה חדשה לאחר מכן חדלה להתקיים, ובמקומה במפלגה הפרוגרסיבית, כלומר חלק גדול מהעלייה החדשה עברה למפלגה הפרוגרסיבית. ביוני 47 ההחלטה לא נתקבלה פה אחד בוועידת עלייה חדשה. למעשה היו חילוקי דעות חריפים בתוך עלייה חדשה על ההצעה שהוצעה אז על ידי. יריבי בעניין זה היה ידידי דוקטור לנדאו, והוא ואלה אשר הלכו אחריו ואשר לא השלימו למעשה עם הפתרון הזה של הקמת מדינת יהודים בחלק מן הארץ, עזבו את העלייה החדשה, או יותר נכון, הם לא עברו למפלגה הפרוגרסיבית, אשר הוקמה בערך שנה אחת לאחר מכן, מתוך מיזוג של הרוב
של העלייה החדשה עם חלקים מציונים כלליים א' והעובד הציוני. מר רוזן, מה היו הצעות מפלגתך לעתיד המדיני של הארץ לפני החלטת האום על החלוקה? כפי שאמרתי כבר, ביוני 47 ההצעות שלנו, הצעות בכיוון הקמת מדינה יהודית בחלק מן הארץ. למעשה אנחנו הגענו לידי סיכום דעותינו הפוליטיות רק לאחר שאנחנו נוכחנו לדעת שהאנגלים לגמרי הסתלקו מכל ניסיון רציני להגשים את החובה שבריטניה קיבלה על עצמה במנדט. לאחר שאנחנו על כל פנים חלק קרי של העלייה החדשה בא לידי החלטה הזו, אנחנו כאמור החלטנו מה שהחלטנו בוועידה מיוני 47. היה הזמן שאנחנו נגלנו בפתרון הדו-לאומי, אבל העיקר היה שאנחנו לא רצינו בנקל לשחרר את בריטניה מהאחריות שהיא קיבלה על עצמה להגשים מה שהובטח, מה שהיא קיבלה על עצמה במנדט. מר רוזן, מה הייתה עמדתך בוויכוח שהתנהל ביישוב בקשר להחלטת האום על הקמת המדינה? לאחר ה-29 בנובמבר אני עמדתי בתוקף על ביצוע החלטת אום, כאשר לאחר מכן האמריקאים כידוע התחילו שוב לסגת, אז אני התנגדתי בתוקף לכל ניסיון להשלים עם הנסיגה הזאת. זה היה עוד לפני המשבר הסופי בעלייה החדשה, והיו גם אז חילוקי דעות, אבל אני ורוב חבריי בעלייה החדשה עמדו בתוקף נגד כל ניסיון להשלים עם הנסיגה הזאת. מר רוזן, מי היו החברים במועצת המדינה הזמנית שהתנגדו לפני, זאת אומרת אחרי החלטת האום ואחרי הנסיגה של האמריקאים להקמת המדינה? ומה היו נימוקיהם? אינני זוכר שבכלל היו כאלה. הייתה פעם, זה היה כבר בשלושת הימים האחרונים לפני הכרזת המדינה, היה ויכוח קצר במה שאז נקרא מנהלת העם, אשר במקומה לאחר מכן באה הממשלה. היה ויכוח קצר, אם אינני טועה, על השאלה אם לעת עתה בימים האלה רק להכריז על ממשלה, אבל עוד לא על מדינה, כלומר אם לדחות את ההכרזה למדינה לכמה ימים. אם אינני טועה, אבל ייתכון שזיכרוני מטעה אותי, זאת הייתה הדעה שתוך כדי הוויכוח מר שרטוק, שרת, על כל פנים העמיד אותה לוויכוח, אבל הוא בעצמו הסתלק מההצעה הזאת תוך כדי הוויכוח. אני יודע שלפעמים גם נזכר שמי
בין אלה אשר כביכול בימים האלה, הימים האחרונים, התחילו קצת לפקפק עם מיד להכריז או עם לדחות את ההכרזה לכמה ימים ומקודם לעשות ניסיון לבוא בדברים עם המעצמות הגדולות. אבל אני גם שאלתי אחרים אם זה נכון, ומתוך הפרוטוקול של הישיבות כפי שאני שומע מאחרים שעיינו בפרוטוקולים האלה, הדבר הזה על כל פנים לא נובע, ואני אינני חושב שזה נכון. מר רוזן, מה היו מעשיך ותפקידיך מתאריך קבלת ההחלטה על ידי האום ועד יום הכרזת המדינה ולאחריה? בחודשים הראשונים לאחר החלטת אום אני המשכתי בפעולותיי בתור עורך דין פרטי. יחד עם זה הייתי אז, נדמה לי הייתי חבר מועצת עיריית תל אביב עוד, וכפי שאמרתי כבר הייתי יושב ראש של עלייה חדשה. וכאשר הוועד הפועל הציוני החליט על הקמת גוף אשר בסוף הדבר הוכרז בתור מועצת העם ואשר בראשה עמדה מנהלת העם, הייתי גם חבר של מועצת העם וגם של מנהלת העם, וקיבלתי עליי את, אם אפשר לומר, את תיק המשפטים אז. בזמן ההוא, אז אנחנו כבר עמדו, נדמה לי, בימים הראשונים של מאי. מי שעמד בראש מחלקת המשפטים נקרא אז מנהל מחלקת המשפטים, הוא לא נקרא עוד שר, אלא מנהל מחלקת המשפטים. ואנחנו במחלקת המשפטים, אנחנו עסקנו בהכנת אותן הפעולות המשפטיות אשר צריך היה לבצע אותן, אשר למעשה גם בוצעו עם הכרזת המדינה. אולי תוכל להזכיר, מר רוזן, כמה תפקידים שמילאת אז? מה היו הדברים הראשונים שעשית בתור שר המשפטים? אנחנו אז בעיקר עסקנו הצעת חוק אחת אשר לאחר מכן נתקבלה במועצת המדינה הזמנית ואשר שמה היה פקודת סדרי השלטון והמשפט. למעשה החוק החשוב הזה, אשר גם היום עוד ממלא תפקיד חשוב מאוד במדינת ישראל, החוק הזה הוכן כבר על ידי המזכירות המשפטית שהיה תוועד לאומי או שהיה תסוכנות בירושלים, והתחילו בהרנות האלו כבר נדמה לי בספטמבר או באוגוסט 47. וירושלים אז היה נתון במצור, והחברים אשר ישבו שם הצטרפו למשרד המשפטים רק לאחר הכרזת המדינה. החברים אשר עסקו אז בעיקר בהכנת החוק הזה, פקודת סדרי השלטון והמשפט, היו חיים כהן, מי שאחריכן היה יועץ משפטי, דוקטור חיינץ ציימה, ששמו עכשיו דוקטור ידין, שהוא
הממונה על תכנון החקיקה אצלנו, היה אדם אשר שמו היה ביטה מאיטליה, משפטן מאיטליה, אשר לאחר כמה שנים חזר לאיטליה, וברגע זה אינני זוכר עוד לא, בקה, גן גם בקה. בקה באמת הצטרף עוד לפני האחרים למחלקת המשפטים בתל אביב. הוא הצטרף לנו באופן כזה שהוא בחר בדרך הקצרה ביותר אשר אז הייתה. הוא נסע ללונדון, הוא טס מירושלים ללונדון ומלונדון לתל אביב, כי אחרת אי אפשר היה אז להגיע לתל אביב. אחרים הצטרפו לנו רק במשך הזמן. חוץ מזה אנחנו גם כן טיפלנו בהכנת מגילת העצמאות, מגילת היסוד, זאת אומרת הכרזת המדינה, ואותם המסמכים אשר ידועים בתור מנשרים. אנחנו הגשנו למנהלת העם טיוטה של המגילה, מגילת העצמאות, אשר ממנה לא נשאר הרבה בסוף הדבר, ואלה אשר איבדו את הטיוטה הזאת היו ברנזון, שעכשיו שופט של בית משפט העליון, הוא אז היה, אינני יודע, יכול להיות שהוא היה עורך דין פרטי, או היה אז נדמה לי יועץ משפטי של ההסתדרות. ויחד איתו עבדו על ההכרזה בקה, עורך דין ביהם, היה גם אחד מאלה אשר השתתפו. אנחנו הגשנו את הטיוטה הזאת, אם אני אמרתי שלא נשאר הרבה מזה, זה אולי לא מדויק, מפני שבכל זאת השרת המשפטי נשאר, אבל הנוסח נשתנה בהרבה. לאחר מכן עבר העניין הזה לידי שרת, אשר שמו היה אז שרתוק, וכאשר הצעת שרתוק באה לפני מנהלת העם, וכפי שבימים האחרונים הגוף הזה נקרא נדמה לי יוד גמל, הם נקראו, כן. נקראו יוד גמל, מה? פעד יוד גמל, כן. אז היה ויכוח על זה, רוב החברים מצאו שהטיוטה יותר מדי ארוכה. לאחר מכן הדבר הזה הוא עבר לוועדה מצומצמת, מורכבת מבן גוריון, רב מימון, שפירו נדמה לי, ואולי עוד מישהו, אפשר אולי לומר, או אפשר אפילו לומר בוודאות, שהנוסח האחרון היה פרי עבודתו של בן גוריון. מר רוזן, מה הייתה דעתך על הרכב מועצת המדינה הזמנית? אינני חושב שהיה לי איזה ערעור על ההרכב הזה. למעשה ההרכב, אם אינני טועה, נקבע על ידי, על כל פנים המספר נקבע על ידי הבעת הברית הציוני כבר, אבל יכול להיות שאני טועה. אני גם אינני זוכר ברגע זה שהיה... הפועל הציוני?
אבל הם קבעו את המספר? אני חושב שכן. הם קבעו. אבל ההרכב נקבע על ידי ההסכם בין המפלגות, כך אני מתאר לעצמי, אבל אינני זוכר בדיוק מה אז היה. ההרכב מצא חן בעיניך? כן, על כל פנים לא. אינני זוכר שהיו לי אירועים על ההרכב. מר רוזן, מה הייתה דעתך על האפשרות המעשית של הקמת המדינה לאלתר? כפי שאני אמרתי כבר, אני, לפי מיטב זכרוני, אני הסכמתי לדבר הזה, אם כי זה לא היה בדיוק בהתאם להחלטת אום מנובמבר. לפי החלטת אום, המדינה, או יותר נכון שתי המדינות, היו צריכות להגיע לעצמאות באוקטובר, אבל אנחנו נקטנו אז עמדה פשוטה מאוד, לאחר שהחלטת אום במלואה לא אי אפשר היה לבצע אותה, מכיוון שהערבים לא הסכימו לדבר הזה. אז אנחנו החלטנו במה שנוגע להקמת המדינה היהודית להקדים את התאריך ולהכריז מיד. היו כמובן שיקולים. אני זוכר את הישיבה עם המטה של ההגנה אז, ואני זוכר שכאשר גלילי ואולי גם ידין, כאשר הם נשאלו אם נוכל לעמוד לפני הפלישה של צבאות ערב, כי ברור היה לנו שמיד יפלשו, אז הם אמרו מוטב היה, זאת אומרת אילו הדבר הזה אפשר היה, אז מוטב היה להחזיר את השעון בחודש ימים, בכדי שתהיה לנו עוד זמן להכנה צבאית של עוד חודש ימים. אבל הם אמרו שרבה תקוותם שגם במצב של החימוש ושל ההכנה הצבאית שבו אנחנו היינו נתונים, יכולנו לעמוד בפני האויב. היה לך פעם חשש, מה רוזן, שמה המדינה לא תקום? לא, זאת אומרת, בימים אלה? כן. לא. הרי היית מועצת האום, אתה נוכחת בהתנגדות של הערבים, אתה ידעת שתהיה מלחמה פה, אתה ידעת את המלחמה פה. במועצת האום, זאת אומרת, בליק סקסס. כן. ובליק סקסס כמובן... לא, אני לא מדבר באופן פוליטי, באופן מעשי. באופן מעשי. לא, אני ראיתי בימים האלה, כאשר אני התכוננתי קצת לשיחה הזאת, אני ראיתי מאמרים שאז אני כתבתי, ואני נקטתי עמדה שאין דרך אחרת, שבכלל אין ברירה. לאחר שהאנגלים החליטו, ואני הייתי בין אלה אשר גם האמינו בזה שהם יעזבו את הארץ, אם כי עד לרגע האחרון היו כאלה אשר הטילו ספק בדבר הזה. אני במקרה הייתי בין אלה אשר חשבו שהם יעזבו את הארץ. היה ברור לי שבכלל לא הייתה דרך אחרת. ולאחר שזאת הייתה הדרך היחידה שאותה הייתה פתוחה לפנינו, אני חשבתי גם שעל הדרך הזאת אנחנו נגן מעוזק, אומץ כזה או בחוזק כזה, שנצליח.
האם חשבת כי במקרה שישראל תותקף תבוא עזרה מבחוץ ומאיזה צד? אינני זוכר אם אני אז חשבתי שתבוא עזרה מבחוץ. על כל פנים אני יודע שבן גוריון תמיד הטיף לנו שאנחנו בסוף הדבר אנחנו נצטרך לסמוך על עצמנו, אם כי נעשו ניסיונות לקבל נשק מכמה ארצות, וכפי שידוע המאמצים האלו במידה מסוימת נעשו פרי. אבל אם כי אנחנו נתמכנו באום על ידי רוסיה וגם על ידי ארצות הברית, בכל זאת אינני חושב שאנחנו חשבנו שבאופן מעשי הם יבואו לעזרתנו בצבאותיהם. נשק כן, אבל עזרה צבאית פעילה, אינני חושב שאף אחד חשב על כך. מר רוזן, האם תוכל לתאר את בשמך מהמעמד של הכרזת המדינה? כן, אני חושב שאני יכול לומר במילים קצרות מאוד שאנחנו כולנו היינו נרגשים מאוד. כל אחד הבין שזה מפנה היסטורי. מי שהיה ציוני עוד בימי הרצל, כמוני, אז... אתה הכרת אותו? לא, אבל אני הצטרפתי לתנועה הציונית ב-1903, כשהייתי בן 16, והייתי בקונגרס השביעי ב-1905, אבל זה היה שנה אחת אחרי מותו של הרצל. אבל מכל מקום, אני הייתי ציוני עוד מתקופה של הרצל, וכמובן כל אלי מהדור הזה, אבל גם אחרים היו נרגשים מאוד, מכיוון שראו עכשיו בעיניהם ההתגשמות של דברים שהם חלמו עליהם בנעוריהם. וכאשר הרב מימון, אז הרב פישמן, בירך את ברכת שהחיינו, אז זאת הייתה חוויה גדולה. מר רוזן, איזה סעיפים או פרטים מתוך ההכרזה עוררו חילוקי דעות? זאת שאלה קשה. אני מניח שאתה יודע כאשר אתה שואל אותי איזה סעיפים עוררו ספקות או ויכוחים. אני זוכר כמובן את הוויכוח הישן הולשן על צור ישראל, על השאלה באיזו מידה אפשר או צריך להזכיר את עזרתו של הקדוש ברוך הוא. אני דווקא אף פעם לא חשבתי שיש בזה פגם, חס וחלילה, להפך, אני חשבתי שזה יוסיף למגילת העצמאות יתר תוקף. ובסוף הדבר אנחנו התפשרנו על הפורמולה הידועה, צור ישראל. חוץ מזה אינני יודע אם היו ספקות לגופם של הדברים. מר רוזן, אני דווקא בימים אלה אני שמתי לב דווקא בטיוטה שאני הגשתי
ואשר לא נתקבלה, אז נאמר שלאחר שאנחנו הגענו לזה, שאנחנו, עכשיו אנחנו הגענו לזה שאנחנו נוכל להגיע, להסיר מאיתנו את חרפת הגולה. בימים האלה אני קראתי מאמר בארץ על הנוער השולל את עברו. אני יודע אם אתה ראית את זה. כן, כן. לא, לא, מפנחס רוזנבלוט, אבל זה לא אני, כי הם בן דודי. והייתי מופתע לראות שאני אז נקטתי לשון ששלילה כל כך מוחלטת של הגולה. למעשה המילים גם הוצאו לאחר מכן מהנוסח הסופי. אבל אינני יודע אם היו דברים אחרים אשר עוררו ויכוח גדול. בעיקר, אם אינני טועה, הוויכוח היה על צמצום התיוטה שהוגשה לנו על ידי שרטוק. אני יודע שהרוויאניסטים התנגדו לכך שלא הכריזו על מדינה שכוללת את כל ארץ ישראל. זה בוודאי, זה היה אחרכין במועצת המדינה הזמנית, כן. אבל אני לא הבנתי שזאת הייתה השאלה שלך. לא, אני התכוונתי לממשלה, משיבות הממשלה, בימים האלה. לא, זה בוודאי הם דרשו, בוודאי הכללת כל ארץ ישראל. אבל זה לא היה מעשי, מכיוון שאנחנו אז לא רצינו למעשה יותר מאשר להגשים את החלטת אום. באותו חלק של ארץ ישראל אשר לפי החלטת אום נפל בחלקנו. מר רוזן, בתור עורך דין וגם בתור שר המשפטים, האם סבור אתה לאחר 13 שנות הקמת המדינה שרצוי היה אז להוסיף על סעיפי ההכרזה הרשמית או לשנותם? לא, בהחלט לא. מר רוזן, האם בחירת השם ישראל למדינה מצא חן בעיניך? אני צריך לומר שאני הייתי מופתע כאשר אני שמעתי את ההצעה הזאת. היו עוד הצעות אחרות, כמו למשל ציון או יהודה. ארץ ישראל גם כן. ליבי לא היה שלם עם אף אחת מההצעות האלה. אבל בסוף הדבר נדמה לי שהכריע בן גוריון. לא הייתה אפילו הצבעה, אבל לא הייתה הצבעה? אם אינני טועה, לא. לא הייתה התנגדות. זאת אומרת, הייתה הצבעה בדרך של על דרך השלילה, מכיוון שבסוף הדבר לא הוצאה הצעה אחרת. אבל כולנו, כל אלה אשר התייחסו אולי בספקות, אחרי כן היינו מופתעים מהמהירות שבה השם הזה השתרש אצלנו וגם בעולם. נדמה לי שהניסיון לימד אותנו שההצעה, השם היה שם מוצלח מאוד. מר רוזן, איזה מקרה או מאורע מן הימים ההם נחרט בזיכרונך במיוחד? אלה הם הימים של המצור. אם אינני טועה, באותו
אותו יום, כמעט אותו יום של הכרזת המדינה, היה היום של גוש עציון. עציון הלך כמה ימים לפני כן. כמה ימים, אלה היו הימים של נפילת גוש עציון. וכמובן רושם עצום עשה כולנו של למוחרת ארצות הברית. זאת אומרת, בתור מדינה יחידה הכירה במדינה. זה אחד, באמת אחד מהמעשים הגדולים שטרומן עשה, ואני עד זוכר ההפתעה שאז גם הסתמנה גם למשל פשוט בפנים של בן גוריון. הוא גם סיפר לנו אחרים שהוא לא רצה אפילו להאמין למה שהוא שמע מהרדיו. גם הופתע מהכרת הרוסים. כן, גם כן. ההכרות האלו שבאו מיד, כמובן היה בהם הרבה מן העידות. מרוזן, אילו תפקידים מילאת מאז הכרזת המדינה ועד היום? עם הקמת המדינה עזבתי את עבודתי בתור עורך דין פרטי על מנת לחזור לעבודה הזאת רק במשך בערך 13 חודשים שלא הייתי חבר הממשלה. זה היה ב-1950 או 51 שאנחנו היינו מחוץ לממשלה. אני מילאתי כל הזמן את התפקיד של שר המשפטים ממדינת ישראל. מרוזן, הרי אנו מדברים על הדורות הבאים. ייתכן שבעוד 50 או 100 שנה מישהו יקשיב להקלטה זו וירצה לשמוע אם היה איזה דבר מיוחד, איזה מורה מיוחד, איזה שליחות מיוחדת שרצית למסור. האם יש לך שליחות כזאת? אני צריך לומר שלשאלה הזאת אני לא התכוננתי דווקא, אבל אם עכשיו לדבר באוזני הדורות הבאים אחרינו, אז קודם כל הייתי מאחל להם שלא ישכחו לגמרי את הדורות שבאו לפניהם, כי הרציפות של התודעה היהודית וגם של התודעה הציונית, אני רואה בזה נכס גדול מאוד. אני בוטח בהם שהם יגנו על הארץ אם יהיה צורך בזה, ואני גם רוצה לקוות שהם יעשו את הכל בכדי להגשים את חזונו של הרצל, אשר רצה שמדינת ישראל לא תהיה מדינה כמו כל מדינות, כי אם מדינה למופת מבחינה תרבותית וסוציאלית וחברתית. איך אתה רואה, מר רוזן, את עקרונות המדינה מהם? עקרונות המדינה הם דמוקרטיה, שוויון חברתי, צדק, הומניות, ובעיקר
הבטחת קיום העם היהודי בתור עם וקיום התרבות היהודית. בזה אנחנו נבחן אם אנחנו נוכל להגשים את העקרונות האלו הלכה למעשה. מר עוזן, השאלה הסופית היא איך אתה מתאר לעצמך שנגיע לחיות בשלום עם הערבים? השאלה הזאת כמובן מטרידה אותנו כמעט מאז השאלה נתעוררה בפעם הראשונה על ידי אחת העם, אם כי בזמן ההוא אף אחד לא שם לב, מכל מקום לא שם לב לרצינות השאלה הזאת. אני זוכר שפעם בשנת 1920 או 21 בברלין אנחנו ישבנו ביחד עם אחד מציוני אמריקה, איב גולדברג, אשר דיבר אותו אורח בישיבת המועצה הארצית של הסתדרות ציוני גרמניה, ודיבר על כך שאנחנו אמר בארצות הברית, אנחנו בכלל לא ידענו שבארץ ישראל ישנם ערבים. אנחנו חשבנו, הוא שיבר לנו שכאן ישנם טורקים אשר יושבים שם ושותים קפה טורקי, פקידים אחדים, אבל לא היו לנו מושגים על המצב הדמוגרפי האמיתי במדינת ישראל. ולמעשה התנועה הציונית את עצמה, את עיניה, מרצינות הבעיה הזאת, עד שפרצו המאורעות הראשונים, ועד שנתברר לנו סוף סוף שקשה מאוד יהיה להגיע לידי שלום עם הערבים. אני היום חושב שיתכן מאוד שזה ייקח זמן רב עד שאנחנו נגיע לשלום, כי יש איזה דבר במה שאומרים המפקפקים, שכשם שאנחנו לא שכחנו במשך 2000 שנה שארץ ישראל הייתה או היא מולדתנו, כך ייתכן שגם ערבי ארץ ישראל לא ישכחו, שחלק לא ישכחו בנקל על כל פנים שחלק מהארץ נשלל מהם, כל מקום שהם נהפכו שם בחלק זה מן הארץ למיעוט. אני חושב שמה שאנחנו צריכים לעשות בכדי להקל על השגת השלום זהו בעיקר קיום יחסים אנושיים הומניים עם ערביי ישראל, ואפילו לא הייתי נרתע מסיכונים כלשהם בעניין זה. אני למשל היום בעד ביטול הממשל הצבאי, אם כי אני רואה בזה ניסיון אשר יש בו סיכונים אבל גם סיכויים, וכפי שאני חושב אפילו כדאי להסתכן במידה מסוימת להשלות את עצמנו שעל ידי זה אנחנו כבר נגיע לשלום. יש דברים שאנחנו צריכים לעשות, הייתי אומר, מתוך צו אבסולוטי, אפילו אם אין תועלת בדבר. ערבי ארץ ישראל צריכים
למידת האפשרות להרגיש את עצמם בתור אזרחי שווי זכויות, ואם כי אינני חושב שאנחנו נוכל בנקי להפוך אותם לפטריוטים של מדינת ישראל, גם אם אין תועלת ממשית בדבר, אנחנו מחויבים לעשות את הכל בכדי להתקרב אליהם, אפילו אם לא נצליח. כמובן אנחנו צריכים תמיד לעמוד על המשמר, אנחנו צריכים להיות דרוכים לכל אפשרות של התקפה מצד שכנינו, ונדמה לי שהיום קשה להתנבא מה יהיה המצב בעוד עשר שנים או עוד 20 שנה. אבל הבעיה תמיד צריכה לעמוד לפנינו בתור בעיה חיונית, ומי יודע איזה תמורות תכולנה כאן בזירה זו של העולם. ייתכן שיהיו גם תמורות כאלו שיעזרו לנו, בעוד שברגע הזה אנחנו אולי צריכים לומר שהסיכויים לשלום הם קלושים מאוד. מר זן, אני מודה לך מאוד.